Meditiamo sul nuovo. La faccio una duplice naiva, sono proprio fino a noi. Infine, la comunicazione. La sanno, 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 comunicazione. Scrivo da snecchio. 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 אם חולמים כרגע הווי לי וכל הדרך מהר וקרייסים. גם יש להם את החיסונים, אני יש להם מסכות, אם בוז זה ארבע זוג, גם מתאים פינק פקרת. אם זכן שאוסר וכן ברע בונם, בזגן הרק פנדטויר, זה אומר שזה ימינה, זה אומר שזה סייאת לשמיים. הנורם את רבונם זה גם בתמים, זה פשיטס, זה חשום קיין זה. אם קיין דה טרייפן המדינה, בוז זה סחי בכזה. בוז משיח, בוז רב שטלף, משיח מיוסף את זכור, מחאים גנצנס, שגם חשים זה לפניהם. Und wenn die viele des Sadik mit Lachen sind, aber dann ist nur ist nur bei der Zmani, wo so groß ist so ist von Fuch auf Fuch, wenn man so tut, aber so da dann Zmani. Aber das selbst für du hat schon geschim da, da ist er schon. So war da pour une un Einsach, es sagt nein, ich bereits zu teuer. כגוי אוי ועד עצה סיימה. רוסית זה עצה טרילה, זה במילה דהאונה, במילה דשמאי. במילה דשמאי זה בטרילה תייג איתן תייג עצס ואיר ובער. אם תחזר וזה המויסק בן גדור מסיוג עם תותו חשצי להם, זה סנו עצס אוף דה עצס. נשפט את דחסידס, זה סנו עצס אוף דה עצס אוף דה עצס. אבל באמס זה איקר זה איר ובער, ודה עצס דיר ובער, זה נור דה מיצס מסיס ונטרילה. noch ein Indien, das man schon gerät in Parashas Neuach, aber es ist ein Pink-Tank angefangen, versuchen noch einmal. Ika tov des Heim, schon zurück im Mann zum Teumen, Pshat ist, bei Jöle Neuach schlöche Wohne, mit Schein des Chom des Jufes. Auch bin gestanden, nein, bei Tov des Neuach, Schein Chom Jufes, und man verstanden, alle sind die Kinder von Neuach. Aber bei der Tzadikim ist die Ika die Kinder, wo sie fielen sich bei der Teure. Da fahre ich immer nicht so. Bei Jöle Neuach technisch hat er gebraucht Schein Chom Jufes. אבל ברסי דאמס הקינדר אינו שם, אינו שפט את הדאומס הדוי שמדקלל לסור, וזה גם באמס, זה גם באמס בדרך כנועך. אפילו באמס הייס לגויים בנועך, זה נועה השם המישי. אבל באמס זה בני נועך המיתים, זה נתק אינט, אינזה לדם המשיך עם ששם בעבר, עם נועך לפנוע הצדיקים. נוח את הסגור זו, אוי סישודם במורי מוב, יעס שולם עלייני, ומחלוי כזו שמח צחצי של צדיקים, שנאמרת הסחמו לצפר לצעת, אבל עדיין ומזם בארטס משיח קימן, זו סיין תוכת. אם אמרי למחצת דעה לדיונים, אם ונעד וכאן שנה הקסיב המכחיש עם זה זה כיהודי, אבל זה דוסטחי סד גבירה, וזה צדיק עם פמיד עשה גבירה בסוד הצימצים, זה כן הזן אחר, אבל זה כן אני ששניים בסוד החסד. אם זה אמרי לנו, זה צדיק עם פמיד עשה חסד, עשה סטרה אחר, נעזו יגילה עם חלדור ודור כיהודי, אבל אם זה אפילו נוסייך לשניים מן הצד, זה נשתר משם, מה שאין כן צדיקים וחסד, אפילו זה כן עזר עמוד כלנו, זה איפה שניים יוד צדיקים וגבירה. עד שיהיו בהקוס והשליש ויחי יבניים, וזה מידס התפרס, ודוס דבייס השליש וזה מידס התפרס, ודראי בשל תמח מאויס השולים במורמוב, שנגברים, עד איני פישולים כנור דראי בשל תמחם. מסתקים את הצעת דראי בשל תמחם שולים, מדי מצתקים את הקוס והשליש ודבייס השליש ויחי יבניים. אם דווקא כדי מכחיש עם זה, זה דווקא כדי מחלוקת לשם שמיים, דוס מקר בגיל. אז הוא משקיע מפאר דצת, אם בדריכתי גמנית זו, אז כן הקים את זה דווקא. ודוגע נקי דפאר מגי דראטו. שמי שומעתי בתיר גז ביטני, עד הסכונם דרשון לסקריקים במחך חובוי נסחי לשם כסיידו, אמר במחלוקת בישרול, וההפך מתלמיד החכום אמר משול לבוילם, הזבין זה יץ, ארבע כזה בדבזת מנהלת חריידיס, ועל האוסקן קינג דמאני, פינטורזנטר, ציינינג הטורזנטר מהם שציין לך שמר, בדרך צחי זאת חמונגריף מרבא שכל בנה הגויד, אבל ארז דריכתי גרס אין שטון מהמם שאם בסוף זה פיל תלמידים, אפשר אולי רבי דרמן, אני לא חוזר הכי יחידים, ובקפונן, ערות ארץ רבי יואל רוט, בסף של טורזנטר, ציינינג הטורזנטר מהם שציין שמר, אלכנס הבכיז יקנור ברכם, הביאים דרשום מואריר עם גיינס לבדץ ונאי לחיידס וזה לאורסגן כגיהם, אף מי שציסטרוס כמו נצאת לצייניש, סיטרסית קיינניש, אידה אין הבסט לצייניש דרבונם, סנודה עסקונם,
חס ושילון לבזם תנאי נחייץ זה החוש של דרוב מדרוש בזם מדע לך ועודת תסגו חוש ועידן אברהם תלי דלי דר פנה הדור כפנה הכלב אז נשת רבון נפיר נורד עסקון נפיר נורד אף מביסן במערכת צריך הכל אפילו דלי בשתר ציפי נוסעת יורס גנצת ידעף מביסן אז ריח גם את דבר רב ניימן אז די צטל איז פגיביסן מנשן גביסן מצמצומים wo sie in Wärme sich größer erlachen, wo sie darf und tak an die Scheren der Schieren, wo sie passt tak an die Sprache, in sie, wo sie das machen, der Zettel, sei es uns die Scheren, wo kein Sahn, wo die Menschen darf es tak an die Scheren, der Mensch und viel, und viel, mit größer Kedisch, in größer Asubias, kein Sahn, wo sie das tak an die Schieren. Aber für Riebe, der Riebe Menschen, wo sie sagen, das ist nicht kein Problem, in sie, wo sie meine Ostach mit der Zettel, in der Zettel hat nur Zibren, in der Zahn, mehr Zviot, in mehr Menschen, die sie haben, aber meine vier, drei, vier, drei, vier, אבל ברס דף סתק נישן, אתה כדי צאת לגוירם גם דולוס נישן. אם פדרי לדרי במנשו זך נסיורם, אתה צאת לגוירם גם דולוס יורם. איז מי לזייט פן ודרייב שתפי צאת לגוירם זה השם. ירב נחמן לגזוק ווס המון, כן צפי לנשום זום, אבל ווס המון פיר דרייב שת השם. אבל זה בדרך צח, זה העניין. נוח הזה עושה לגרוב את הראש מזינו. דה בילבל אינטרס הרב קוק. קודם כל, איזו מפשטי תסן שריכטיק. וביסן אייזך, והמנש ירד כסיידר בגן מסירס נפש ואיזה סיכות ושכנוך. סינישת זה ונורוס, לעניין איס, גביס אקל עניון, מסוכן שצרנגן, וזה גור אקל עניון, וזה מזרוס. אבל למעשה איס, כפי נשארנו, וזה אקל עזך, וזה עדיין פרח מחן אקסטרנורי, שזה תסן שפייץ, דבר מגן ואתר אין דחתר מפר של ספינגוס, אין אפשר ביסל אין דריישיס פשיד אין יוני פרוק אור שמיס נשם, אין באיגה השנות. אוקיי, דבר מגן מפר של יחמיש במיד בו ואתר, מפר, אחתר עם פר של סבולק. כמובן כמובן, תדר מגן מיד השם. שייד עוזר, ואויו שיירס ינקל בקרב עם רבן, דה ביסטלוס ובלאבו פין דה שיירס הפלייטה, את זן כתל מייס השם כרביבים עלי העשר ושליקה ואיש ביחד מהם. דוקטר הנביא הנחום אלו סדורי, אז ממשיך את קימן בקורף, את זן דה שיירס ינקל דה ביסטל גידם ובלאבו, כתל מייס השם, אז איבי תל וייס ידעיין הסכים תשדור חמנש. הסכים תזיך עליהם, אז אוי בן דהידן יש בלייב מכאן משנור נאיבש, דה מביס את זה בלייב מנהיין ובלבל, הדרייב שתמחת על זה. אין את זה לבזלת השטר כרעים, זוות הווייס יד רעין הניש דומת שמחת רעים, את יד רעין הביס נור דרייב שתו. זה טען לי דמין, לקראת משיח, את יד רעין הביס את האנג, אז עזוס אלס נור דרייב שתו. ואוי הוא שייר לסיינקל בקרב עם עם רבים, כאריה בביים מסיער, כפי בית הסלילה שלהם, אובר ורומה סתור רבים מאת הדוקטור, אז אם ידע אריה הוא סייר את המוי שלו בביימס, אם בכפיר הוא סייר את המוי שלו בשפלך, אז הוא יזן למשיח, אז יזן שואל לזן הננס, וזה משיח ביוסף, משיח בנובית. כפיר זה השטר כלב. וסתום האריה ודרה כפיר גאי תריבה בביימס, ציטרית, כאין הכן יש הפלב. אז הוא ידע אינו לזכן הכן של כן דגוים, וכאין תשכן הכן דגוים. משתמר כן יש דערה, ועושה שכן נש. תורו הם יותך צורךו, חולביך יקרו אייסי. דהיינו לצחוף הם דאמת ודהיינו וסונים, אל בסון יסו לתשבר מגון השונים. ואוי ואוי מהי נימה של דודאי בשבוס את זן הגן עתוק, והכרעתי סייסך ומתרבך ועבדתי מה קווה סייך. דהיים סייס יחמין שאני לדמריך רס, פרפה שנגרת לדאחתר רלכס נסתר פרפה שצריך, נתן עבד הפר שתנחס. דודאי לגתר ועדיו השם מוי שלהם. עברת לסודות נופתירי במסך ברור, אם תשווה עשר גדול דקלורדון בגור רוצה צווייטר, אז פרוס, לכל ידעים, דה פרשס פינחוס, עוד גדף שתיים לסוף פרשס בולוק. פרוס זה אקסטרה פרשי. עוד תקיד מרבוס, עוד תגידו כתב קינדר וחיידר, איזה ינו דגידוק, אז רגדים, ועל פין, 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 אמן שמחת המסק הנועס, איזה נשאר זה פושט, איזה שם שמיים, צימוסק גדף, צינציניש, קביוך על קביוך נמצא אבוך קצת, וספיק את דוילים וסנגלים את הבזון אבוך קצת, מזמח כבר אבוך קצת, דרייב שתרמח את הסגלים בסדר מוסגדפת. אין אפילו דגדוי למתרדי גזוקת. עוד הרי בגדוק את האנדרדך.
weil Thomas ist dann so Parshas Bullock, ist die Kinder in Chaydar, was man lernt Parshas Shavua, wenn ich stunken zu dem. Aber man gewollt es lernen, die Kinder haben wissen, dass du das Sache von Kanuas, was sie da besahen, in Dabke, das bringt dich kein Kittrig, was sie mir warte die Kittrig, wie sie sagen, ohne Parshas, da viele die Kinder, die kleine Kittes, dann noch stunken zu dem. Und sie alle weiß, was das machen, sondern die Inge von Kanuas, für die Kinder in Chaydar. ודיבר פיחוך המחיין סוסיים מישך. ודבר שם משה נעים לדוגתר פינסות בנעוז הבנן הכהן, איישי וסחמוסים על בני ישראל בקנס כנס וצריכם וחליסים בני ישראל בכנוס. תודה שלפי שהיה שירות עם הבאזים ומסריסים ומפית את זה, יש שפית עם אבי אמא אבו מבית סקחו מבורגן סישה וכנסו לפי רבו אגוס ויש שרה. דמות אף פזוג פינסות בנעוז הבנן הכהן, די יש בדרעי בשלטר סחרה משנו סיפושת. דרעי בשלטר זו את עוציש מלכת תרזם אחים, אז אור על נשיא שי וכניסו אין, עוציש כאן טענס, חקרת ערב כרת ואת כלל הסול, וניש עוציש גבלים כסור ופולית עם כלל הסול. אבל מסכים את הגרוי סרמנש, הנה מחת מיטה אידלוגיה בפרסי, אז את שמוצי למעשה, מדעה ביחידי ממתר לכבונס, או בקייגנים שכנו רחקים בנשגיים, הסברים את הסמוי לגיקיטרי, אם מדעים אותה גם מחת, אי שבסמוס מעל פני הסול, חקרת את זכתם דו משכוח. אין זאת עצני שום דחן צילאים. אז נאמר שתהי לך בואי לרם, הסכנו עם פויגלו ובעין ריח החמונו יחמני. ועל עבד אין יש דרוץ נשם ותולסטין. נורא, כן זכה שאלו על פנתית וסימנתן לקפסחיסים ופשטייתם. ובעבד איזניש דדה אסטוריה ותולסטין. אבל דוי זה פסנו לה, שלוסי גזוג גבר בן המן שוות נכשלה, ואת ניש מסכים את הגרוי סמן, שחילי להשם את מדעים הצפניהם. אין המחתס מית האידלוגיה, עבר בדם צדו העניין המדף טין הזה ואותו מניש כן זן כלואה, ולקיים של אין עשוי נזימו, אופה אויף בן סויה אויף פינה פינה האידלוגיה. הביא הגרסר המן שמחתס ובוס מדעים הצפניהם את סמר העניין וחילי להשם. הצבאי של התנאה משנדו איזניש הזה לאנו, דופנס גדפטין, מוחמד הדר משיגנר ומריפטם וסיגנם אינותגיטים וסוגיטים, אינזיסטים תפיסה עד היום, כן זנו גבירת ואת כלל לסור. עבד הכם נשאי סטין הזזך, אבל עבד דפה דווקא משגועים, ולבניש דה משיגנר, כן זנו השם משמרנו, וסד וגיוון. מקפונם, איזה דבר מי לכן אלף רגי שם, אלה וייס נחפין חס בנלוזו בנהל הכל, וזה צ'אט פינר. אבל כשאת נמיס, אז מבולבים גזוקת, אבל אתם מפשטה את הסלות צדיק עם מידס הגביר וזאת מחכנוס. אבל דו סעות יש מטען הכהן, דו סע משפוח את החסד, אוי בשולם ורואי בשולם. איזה אי למה הקימתוס מצד הקליפ ומצד פייס ורפאה וצריך מגייר את זה. אבל אי בשולם תנאי דסקיק בצד הען הכהן פי חסד. פקר תמול ברסי וייס, בגביר יש בחסד. דאב כדאיני פריס חדרייס, תרק בבקנאנם. ולווים, זה איזה נגיד בלי מידה מידה סגביר, לא סמר הזה יקיש מידה סדים. אבל דווקא דקאנם, עושים זכי ברגדרה את הנגרון החסד, איז דווקא בזה ידעו דריס חדרייס. אם פקר, בר בזה ידעו דגרויס הרגש, שנגרויס הכוח, שנאבס השם, אבס התורים, אבס הסרור, איז אוכל דודר כוח מדי מניינות. אם איס איז הרוזיק מנגיד את זכס, הרוזיק מנגבר בידי חסד, ועל אישי וסחמוס, מעל בני ישראל. Der Chamusi wusses gewein, wusses gewein, der Chamusi takke wusses zimru besuli at goyer gewein, in der Chamusi wusses schon gewein fin Farad und fin Davoy de Zuhr, in dusse Pinchot Benud, Pinchot Benud, so eishe des Chamusi. In dem Aschmiss, in dusse gewein, der Matura fin Zimru besuli, er lebet schon gerett nechte Mariches. In dusse kein Zahm der Dokotolus, in eishe des Chamusi, bleu chelisse es meinsru bekenusi, eishe des Chamusi, aber dusse gewein Chamusi mitzah Davoy de Zuhr, wo dus brengt ein Eche Chaimo, אין סגבין הכינוסי מצד אימי פיזירנו פסולי. עידוס עצמם תגבין ביידניון. נוח הזך, אומר שגרת אמור לגעיניה, אז מי מבייס לך לשפינק וזוהי מוצדות משטח גבין, וזוהי שזה גבין דלוזו בנאה, לוקח למבנוי פטיאל, וזגבין העינית לאוכת מיוסף הצדיק דרה שלו תנוחת מישראל. וזוהי פינק תגבין דשידך וייס פנש. אבל בסיקית, וסיקיק תוס פנזור הקודש, פשטה סיגמי מבנויס פטיאל, הייתה כגמי נאמן שסוד גייס עם פטיאל. ובאל דר מן שסגמי פיזר הישר, פיזר היוסף, או פנגי מנומן ודוס את אמן לגבי ידי יוסף מתיסר ציזם. אין, אבל כפונם, דר דמן שסגמי והם זים והם סיידים וספינג אבא תייס ונכנש, אבל מה זה בלוק, פסיק את רופק למט הזוהר הקודש. וסנזוהר הקודש שטייט, אז פטיפה, פטיה, לגזל ברושן, הפטיה, מה היא פנתה כ... דוסתקה בפשטס.
But the pshat is, as מטרפת, כפתיח ודוסי פתיח, אוקיי? אז הפשט איז, אז יוסף איז גוויין האיידם פין יסורי. יסורי בגוויין פין דיגרציה פין מצרים. נו, יוסף איז הרי באינדר צן יור, יסורי עוד רסוס מרחיום גוויין. אין יוסף איז גוויין האיידם ביסורי. אז אם מבייס, פשט היוסף, יוסף אין האיידם בפתיחו, פטיפה דוס פטיה, דוס ישראל חוב סיגת אופן סמם שכמת הזוהר הקדש העוס, אז יוסף מן הייתם בישראל. לפי דה, מיר וייסנו דה אמס, אז יוסף גבי כאילי הייתם, ג'ין באמס הייתם, אבל לא סנס תשיק כאן אמס את אוכת. מה היא דוי בזה זה הרגיד, אז אתה כפינחוס באמס אין ג'ין הייתם בישראל. דו זו דתר, בן אהן, הכוין הבן אהן, אין שכאין כפי ישראל, וסנוע כאילי, אין שכאין כפי ישראל. סעלה סנוע כאילי, מגד הקובת פי ישראל, באמס אין שכאין כאילי, אבל לא סנס באמס גבי נתוכת פין דינו, פין דינו פי שכם, וחם שכתוכת פי ישראל. שאלתי זה יוסף, יוסף הצדיק, עוד גאה תקינת, אבל דוד איפה זה גאים, דוד תגמין אפס הקינת הפתיר, וזה מספר נגעים דנו, דוד בסדר לצבי, אבל זה נג'ים באמס קיינת לכניס. נו, זה גיצי נמן, אבל זה בא, זה גבי זוגת. השתי דוד, אז גביסט, זה גבי זוגזן את השטרנס, אז זה דף חסנו את יוסף, ספר, זאת שגביסט ציפין, ציפין עיר, עליין ציפין תוכתו. ראית רכה שמיר וייס נוח, אז זה חשכם תוכתו. זוגתר, אז ביטו, מה הייתי שכם תוכתו? זאת אומרת, זאת יש גביסט אין דם גיל אצל אנדרי גיל. שאתה הייתה כאן זוהר הקודש, אז באיזשהו שלב, איזו מזאתה ככה סירה צזם, ועל רבקי ובן יוסף ובן הגיל לפי יוסף. אין די מטריניסה כיהודי ובן הגיל לפי פטיפו. דוקטר השבת בקרנה, סקנוסי, בנוק, מסליקונוסי, בקוץ פה, יצא קייצה שואל לקצה כל שינקין, היה מסחר רבים כמיקודו, מפר מדרץ. דטאצ'ים בקרנה, סקנוסי, איז, הרושן פין קייצף, הרושן פין קייצף. למעשה מה הייתם בנוק מייסטים כמו עושים? אם תראה בסך כמו בהם כשאני אומר דרש אמון מיינטרן על מזבקת טריק, נספים מפקר מדמחו עיניהם דף תקה אכטינגן, או באופן כלולן מדמחו עיניהם פנאות וקיטריק. אבל הקו היוך לעזובי לעזובי ונתת שייטה לקינדר, אם בנדמה מצרי אין אונה מופת לקינדר רק צועות נתת מחמר. האדמה מביא ברור לנתת, נהם צריכו פה נתת, אז ישרית מחמר לקינדר. נדמה את ברור קצת נתת. ידעו שעל הסמו של מוסינגנים של יצוות הזה, אז קוויחו הזה ידעו יושב מידע חוי פסוק למשפט הזה יקימתס. הזדהם זה זה, נאמר את הקדום האם יפין צדיק עם ציניש מקטרינו, או במסידר שנעית נדר ישרה ידעב קדוס דרימי. אז בריס ישו להם, זוג דתר עבד על חיין, אמר, הנה אני נעשה את בריס ישו להם. למעשה דף שתיים לחיין אמר לא, דאי בשתשיק לך גריס פרפינחס. לכן אמר דף זוג פרפינחס. או בסישתאית נשלוי, ועל אמיר אלו שרק מדף הזוג מפגנץ כלל לסלולה, כלל לסלולה וויסן, הפרפינחס הגטינגית עם התניש גטינגית. דוויסן זו גטינגית, אין דאי בשתשיק אתם הגריס, אין דאי בשתגת את המסחר לדוי רסוי במצוף כל הדוי רס, אם דו ויסן זה אמיסר אסקל מדפסטין. אין עזם מצי ודוסיבוס מדפטין. לכן אמר, הנה נינויסן לדריס ישומים. אז הוא דעשה שטיילה לבריש שובם כאודם המחזיק טבע וחניס ומי שאוי סימטוי לב כאן פרע של הקדש ברוך שלמה יעשה עליו. זה מאמן של תשקוי את חיינו של נתין הטבע כדי להי בשתשיק תמוך את קוויוך על השקוייך להי בשתגת עם הגריס, השקוייך, השקוייך ודוסקיטים. סכום מנפמה עקובת ודווקא מדהים את הסכום מנפמה עקובת מדהים סתגרת ואת כל הסוף. ואוי סילוי צער ריח ובריס כאין עשוי לא מתחס השקין אלי לקו ואחר פלמי עשוי. אבל זו ידירה שזוג תלצמדרש ואיכר אף השם מקדמים אז מדרעי בשתה קביעו כל רק צחוף או מדרעי בשתה שרית קביעו כל דוסג מי שרוי שם שיש כסתם מזח אז היא בדבר השם שמי המנסי הכעס פין דמי בשנאי סתם הגייפה אשראי פין דמי בשמי טפס ידוח מיד אתו למרי בדרעי בשתה שיק תגריס מי תספס יש כדרעי בשתה יש כסתם הגריס הרי בשתה גט הגריס ידוס מתה קומברת יבוס גט צחרוס די גריס די גריס גט צחרוס מדי מזוג דתויר אז בריס כי ינסו אלו אוי זה בריס איזו אוי זה בריס כי ינסו אלו זה בריס כי ינסו אלו מה איך הטייס הזו לנג'ן כאן קוראים? מה איך הטייס הלא קינדר פן ארן הכוין עצוף כל הדרך זה מכענים עם פינחס ונמחתי שתקרנוס זה משקל כהן פרוס זאת השאף על פי שכבר ניתנו כהנה לזר של הארן וניתנו אלו לארן הבונים שנים שכים ראי לתו דסיין של ידי אחר המשכו זו אבל פינחס שנראה את כהן ומחיים ולניים שרק לא יבוד אחלה קינה עד כמה חיים שנראה זו חומץ קיים פינחס עכשיו רק לזיו זו דעה של הזוי אמס, ארן הכהן ארגזך
Nero zoyche gewen am Matem is an a kinder ungeschmitten de schemen am mich gesehen kan ane in de kind in de kinder a zok klader sind geboren jo am noch sein gewon geschmiert de schon automatisch kan aber pin khos gewen a einzige eigentlich mich ma zok de gebiet de geboren jo far dem in de in de ruhe doch noch gewen so ungeschmiert am mit de kinder nicht eigentlich in pin khos op nation geschmiert de jon kan kan in an gewon automatisch weil schon geboren jo far dem i du at bakim na extra matem is Pinchas in alle Kinder von Aaron HaKohen is der Masse Pinchas hat die Schöne gewinnt mehr von der zweiten HaKohen ob er hat solche gewinnt, dass es Chis Atzme alle Kinder von Aaron HaKohen mit eigentlich Hatzof Kladoros weiß man, dass er biegt die Schüsse von Aaron es ist nicht das Chis Atzme sie kennen sich halt und groß aber Pinchas ist der Einzige, was sie bis Chis Atzme oder lebt der Tage von Aaron HaKohen also ihr Aaron HaKohen muss euch schulen, bei euch schulen mit der solche gewinnt zu den Kindern I Pinchas was hat gemacht, der Pe'ile von Eishwes Chamusi hat er so erhebt, wenn es die selbe sich. I da waden lo ilum und der Eibischer ikett machas ob geboren und werden nuchden, in aber doch gewinn a koin. Der Eibischer hat gewohnt, bewahrt man der Derech, wie kann uns in Emes, in verkehrt, adusi die größte Chese, wo sie scheich, aber der Eibischer gewiesen auf Pinchas, als er ist der selbe Dage von Aaron. Er hat viele, wenn nicht Aaron, a koin, wird er auch so erhebt, wenn sie. Dusi bepascht das Mamesh, aber bei ihm kein Ingen, er mir nachher noch mehr von den Dunden, am Rüding in לפי דהם קימפטוס, אז עוד גור נשאיך רגע ממה. סתם אני אפנקו בצח. או בעצם אתה נשאיך רגע ממה לפני הצוות הכהן. או במהם מסר, בהם הזוג נחזר עליהם נספור מהדוי שבת הזריך גן עשה חסך מהם. ידעף נרד, ידעף נזה עם פבוס רע שזוג תקנור דריין, ווז בהם מסר נחסך מהם. בהם מסר יפן נחזר, עשי מי תקזר גבור בכהן גול, אין אלה כהן הם גדוי למה אפשר, אך ציקן הם גדוי למה, אלה גמור דקוין גודלי, אין אלה כאן גדולים, זה שליסל פין דקאין עצוב כל הדרס ודקוין גודלי, זה ממשיך אלס גדול פינחס. אין לא חסך אין יונים בו סימן תקה דרים לפנלים הנובים, אין אלה אין יונים בסדר ברינג דפסיר הטוי, ואין אלה אין זכם צל יונו ומח, אלה אין יונים בסימרים לזה די, מס אלס גדול פינחס תקה. אין דרמסיס פינחס דוד זכום גדולים פרדים לפין קדישה, אין באיזשהו שלב, שעשר גמיין עלי הנובי, הייתי צריכון השאר לצידו, סימא מי לזל במן, שסנור לזל בן השומן, אבל זו קשה, סינטנח קיקטוס, אז עלי הנובי בחר נשווי כאן כהן, אגן כשי בדון, מדרוס. איזה עמדו בין זוג הזאת גרוין דוד, אבל בפשטון הם זווין זוג נס קיקטוס על נשווי כאן כהן, איז מי זוג נס נור גמיין לזל בן השומן. אבל אם זה בפשט, זה אמרו גנימן, ואם זוג מוצא שעה ושניים עשר דויר זורי עיינו, אז סגבין אפילו נשמע זל בן השומן, זל בגיף, נתמול את דגמר חימון גבין, אין הצריך גם איש תשתר, ביזה אתה כן שישתור, נוסף שדור, אז זריך נצא אמור לגדך. הקפון עם דוד תזכון גנים מפקדישה, אין דוד תזכון גנים מפה עובד זור, אחד נאמיני, וסדרי זכר מוסמדכו מסיר הסנאי, ושקודש, קודש, קודש. ודוס דהיני פין, עבד זור גיל הרי שחזון, עבד זור דהיני פין דייס, סנאפו מסיר הסנאי, גיל הרי סדהיני פין קדישה, סנאפו מסיר הסנאי, שחזנו מדהיני פין מסיר הסנאי, שכלל עשו מוסמדכו. אין דוס ידרש לצווי פרשה, בכל נפשכו, דוס דהיני אינפין, דוס דהיני אינפין אמינה, שמע ישראל, אם בכל נפשכם, אם מסיר הסנאי, שדהיני אינפין קדישה, אם דרית לדף מז'ון, ועל דהיני דשפיך חזנו מהם בסדר פני שרוס, דוס הסבור הזה ודגמור הזה, דוס דף עניים פשניים, מסיר הסנאי פשעים, דף עניים פשניים, מי חזיס, דדום את דדוך סימק צווי. אם המיילה, נדוס פשט בדום, ואוי מלך בדומי חיי, בדומי חיי, דוסי צווי עליי מסיר הסנאי פשוטראי פשטרייס, אבל ידזו רגיל הרייס, עוד דהיני פי שחזנו דף עניים פשניים, וסמם של חזך, וסמם של אף סמיים פשניים. נויח ללוד ולגן צזת פסישטיית, וזאת הסמאסק מפזיך המן, המן שבדסי את זה אופן כוח, והמן שבתא גפיל, הנאמר המן שבתאי תסמן. איספה דמסיר הסנאי תשפה קדישה, אותה זוהר חגמין הזה גמור במהלך הבריס. הנה הברינק תרם בקדישה ואידיש הקינדו, פתא מסיר הסנאי תשפה רמינן, פתאים את הזוהר חגמין ציזן במהלך עוסקים תאו בנסי דנחת, הרם שמדמינן באידיש הקינדו. In Eris der Eini von Alina Nubi ist nicht nur bepascht, dass er geht kommen bei Kurv, nur dass er alles erfährt von der Kasche ist, und alles hat sich um sich mit Zigil Aliyui. Und nicht nur das, nur der Riech von Alina Nubi dreht sich schon an, wo es er macht der Baeishi Leibubes Albunim, er weckt auf der Eltern Oiden, und das macht Meilig Leibunim an der Wäuse und der Chazur und Schiebe auf Siduan, das alles ist Alina Nubi. In der Kasche von Tishbi Yitaris, אז אחרי הדוקטור לא בשמיים, אני אתקן, חיים בריס זוג, אבל נדמה את זה נברת מגיל ולזוי והגיף, אתה רדים פן המנש, פעד קצת תשבי. או באמס יש כאן קשה,
weil dort ist es so viel, dass er war da, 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 קודם למראה נגדם לרש ולקוב, בשביל ללקוב, כמו אם כאן נתן לי בשביל להיכנס לציין, בשביל ציין. אז זה תדעו נוח העניין. בפשט הסובו, בסויף ושדו עד הכהן איזה חייסת, אין עזה מסי כנוס כן תקנשתים לכהן. עוד צריך לפיר את מן השמיים על זה, זו גיבורים ולא פרדם, ועל הכהן מה משכנס תקנשתים. אפילו ספיזל משוער שוברים מציא איזה כנס הכהן נשתים. ידע אין עוד זן תפקיד, בסויף של תפקיד מן הכהן, וזה אפילו נשמע נורדו סוגים תקת התפקיד פן פינחס. אז למה עשי זה זה? מתן לגבילי מיניין. אז לפשט איס, אם תואר איזה לרשי מסבר, בואו צריך לזכן תן לגבילי, אז אני שתי רגל פנת צווית נקוים. אבל במה עשי, בבר אתה צריך מתקדם גמינה, איזה רוף אתר גנוח אתר גי, ביש פייטר זה גבוה, הגיעו הנובי, איזה רוף איכר מדרגס, איכר מדרגס, is da ke de pshat ki von von briski na soll man nicht noch eine schelge von zwei kommen nur ist alles da kein gut in der ganze schwissel für die gene sein hat der selbe plusik evolving kann sein auf schatte der überraschung aber wir baut es sich mit kadem gehen in der pshat ki gewon asach mehr von dem also nicht nur dich da like nur gewon asach mehr von einer andere kann das ist schon der das ding ist unter der sagt wo gewisse plätze in dem so getat für andere so plätze wo sie das ושניים יש ישראל עמיק, דוסטות חפשת, ויחפר על בני ישראל, אז ותסור מבוגנת מחפר זם בעל הבריסן, אם וחילי וחילי מצל עוד זרח לגיון, אתם בריס כי נעשו, בריסי שולם, איתה כדי מרים לסתה, כי הדוסטה כאקסטר הזה, אז ארזן דמר לך הבריס, ושולם דוסי יסוד כידיע, אז ארזן דמר לך הבריס. ושניים יש זוג דמור עניין, אבל נאמן שברים, איש פוקד על כל פסויר לסטויבס, ואתה יהיה נמול בין המן שפרים את הפסיר לטוילה, איזה חמסלאפה שלהם הניצה ספינגיונות. אז אייב שראה לפני אותה כזו יחזן וחפר על בני הסורית, אייב שזו של מחפר זן בני הסורית, אייב שזו של שיקן על יונובי, וזו יחזן הציגיל על יובי, ועושה על יונובי את קימן, את קימן של משיח סדקייניץ, משיח ביוסף את וייסנש ורדסיס, או בער את הנאמן הזה על עצמנך, ועל דריכתי גמר כסדיו תוכן על פי נובי, אינדר נובי זה גיון נובי, ארד קימץ ומשיר בן יוסף, אין אתם החב אדון צמח לשוארץ אר, ובן ובס המקדש, אין נובי של דמדינה מטה וסון הישרול, אין ביק בסויפה של דובו, את קימן על גיון נובי, אין ארד מחת הזם, משיח בדובי גדוס זה איקר, ודראי אפשר לסנזם לקור את ממה, שבולים במשים מרצים יש בצערה יסו, ואוי של השם המליחו, אין ראי אפשר לסנזריך לנצל לישייס. Thank you.